שלום, אחר צהריים טובים. אנחנו כאן במוזיאון חיל האוויר, מאוד שמחים לארח היום אחרי הצהריים, 31 ביולי 2019, את סגן אלוף מילואים איתי קריב, המכונה קוסטה, אבל אף אחד לא מכנה אותו קוסטה, קוראים לו קוסטה. אף אחד לא יודע שזה בכלל איתי קריב. על סרבל טיסה, כי הוא מדריך טיסה בבית ספר טיסה. היום בא עובד מתמשך כאזרח עובד צה"ל, טייס קרב, מדריך טיסה ומפקד בכיר בחיל האוויר במילואים, וגם תלמיד מחקר בהיסטוריה, בתוכנית מאוד מיוחדת ועם נושא מחקר מאוד מאוד מיוחד. ננסה לשלב כאן עבורכן בין הסיפור האישי, מקצועי, סיפור ההתפתחות של אווירי, של לוחם בחיל האוויר, לבין הנושא שבו הוא עוסק היום, ומרוויחים מזה כבר הסביבה הקרובה שלו, כלומר, מדריכים אחרים, החניכים, כולם מקבלים כמוסות רעל, אז גם אנחנו קצת. וגם אני אנסה להבין פעם אחת ולתמיד מה זה קוסטל, האם זה בא מקוסטרינסקי פשוט. אכן כן. כבר צהריים טובים לך קוסטה. אכן כן. השם משפחה מקורא קוסטרינסקי. תראו, אני אעשה סקירה מאוד מאוד קצרה קצת על עצמי. דרך תמונות, אני לא כתבתי שום דבר במצגת, אבל אני אגיע בעיקר לנושא. והחיידק שצריך להבין, כשרואים ספר כזה, לנסות להבין איך הוא קשור למקצוע שאתם מתעסקים בו. הוא קשור למטוסים שנמצאים פה, הוא קשור לנושא הזה, מן הסתם. אני באמת בקצרה, זה אני, לפני יותר מ-50 שנה, 53 שנים, זה אח שלי, הוא היום ראש המועצה האזורית עמק המעיינות, פה הוא התחיל להכיל אותי, וכשאני הייתי ילד, אנחנו גדלנו במקלטים. זה אבא שלי שנפטר לפני כמה חודשים, ואח הצעיר שלי, שהוא גם טייס, מסוקים היה. ואנחנו פה בתוך מקלט, בקיבוץ שלנו, גדלנו בעמק בית שאן, זה היה פעם ארץ המרדפים, סוף שנות ה-60. איזה קיבוץ? עד ספטמבר 70, קיבוץ חמדיה. עד ספטמבר 70, הידוע בכינויו ספטמבר השחור, שארגון מאוד מפורסם שהוקם, שהירדנים גירשו בעצם את הפתח משטחי ירדן. ובעצם כל מה שאתם רואים היום שקורה בעזה, או שקרה בעבר בצפון, התחיל בחלק המזרחי של מדינת ישראל מירדן. בעצם הפתח זה ארגון של אנשים שעברו מיהודה ושומרון לירדן, אחרי מלחמת ששת הימים, ואז הם התחילו להציק ליישובים שהיו שם מסביב. אז זה פה אני בתוך מקלט, אני הקדמי. היא שחקן כדורגל, מישהו מזהה אותי פה. האמצעי בשורה התחתונה. נכון. מה? זה מדומה. זה אני. משחק הרבה שנים, יש פה אפילו שני בחור אחד שהיה איתי טייס אחרי זה בחיל האוויר בקורס, כבר לא טס היום. זה אני בסולו הראשון שלי לצוקית, אתם רואים גם פעם צילמו. וזה אחרי זה הסולו הראשון ב-AI, בסקיוק, שהיה פעם המטוס שטס פה במתקדם. וזה אני בסוף קורס טייס. מצד שמאלי זה מצד ימיני, כאילו, זה חבר שלי מיקי ישי, שהיה טייס מסוקים אחר כך. ומי שמעניק לי את הדרגות מזה, זה זה עמוס לפידות, הוא היה מפקד חיל אוויר. מי זה? נכון, אהוד ברק. איזה טקס שדיברתי בו, זה משהו מאוד ברק, אני אפילו לא זוכר את הפרטים. הייתי אז סמ"ט ב' בטייסת 119, אפשר לראות תל נוף, את הסמל. פנטומים בתל נוף, הוא היה רמטכ"ל, מן הסתם. מי זה? זה שהרמטכ"ל. נכון, זה דני חלוץ, מפקד חיל האוויר, פה אני מקבל את הדרגות לקראת קבלת טייסת, זה באוגוסט 2000, ואשתי מעניקה לי גם אחת, זה נחמד. וזה אני בטקסט של החלפת פיקוד של הטייסת, טייסת 119, אפשר לראות את הסמל פה, אז פנטומים בתל נוף. אחר כך נסעתי לארצות הברית, הייתי נספח, עוזר נספח בארצות הברית, זאת תמונה רשמית כזאת, תראו איזה יפה. וכשחזרתי מארצות הברית הפכתי להיות מפקד של בסיס מחד, בסיס שמתעסק עם עולים חדשים, בסיס מאוד גדול, שיש פה גם עברית וגם השלמת השכלה,
עברית לעולים חדשים. למשל, חיילים בודדים, רוב החיילים הבודדים בצבא ההגנה לישראל עוברים דרך מחווה עלות, כי רובם עולים חדשים מן הסתם, לא כולם. וליל סדר לחיילים בודדים זה מפקד מחווה עלות, הוא המפקד של הטקס הזה, מי שמכיר את המונח הזה בכלל. מכירה? זה הבסיס שמתעסק בהשכלה, הכשרה של טירונים, עולים חדשים, אני לא אכנס לכל זה עכשיו, זה פחות חשוב. בסיס מדהים, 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 מאוד מיוחד. שרתות פה בנות מאוד איכותיות, בעיקר בנות, יש פה 250 מפקדות, 500 אנשי סגל ועוד 1,000 ומשהו חיילים. למה דווקא... בנות? לא, למה דווקא שם פיקדת? אני רציתי להתעסק עם חינוך. גמרתי לפקד טייסת, הייתי צריך להשתחרר, וביקשתי להיות בחינוך, הייתי שם 3 שנים, והיה מרתק. מרתק. ובעקבות זה, הבנתי שאני רוצה להתעסק בחינוך, גם מחוץ לצבא. ולמעשה אחרי שסיימתי זה טקס סיום, אפשר עוד שאני מדי חיל אוויר, כי אתה עולה, מישהו סגן אלוף הולך עם המדים שהוא בהם גדל, זה החוק. זה בתוך הבסיס, באחד הטקסים. ובעקבות זה, אחרי שהשתחררתי, הלכתי ועשיתי איזשהו פרויקט מאוד גדול של הקמת בית ספר לאוכלוסיות מוחלשות במדינת ישראל. זה הרשת קיפ. הוא כתוב קיפ. זה knowledge is power program. זה מי שהקים את הרשת הזאת, בחור בשם דייב לוין, יהודי. הם הקימו רשת של בתי ספר בארצות הברית, שיש בה המון תלמידים שלומדים בשיטות, בעצם מוכיחים שאפשר לשבור את תקרת הזכוכית שיש מעט שכונות קשות, ובארצות הברית זה שכונות קשות, עוד הרבה יותר מפה. והקמנו בית ספר בקריית ביאליק. לפני שנתיים סיימתי להיות מנהל בית ספר, ולצערי בית ספר הזה לא קיים היום. מדינת ישראל עוד לא בשלה לעשות מהלך כמו שעשו בארצות הברית, לצערי. הבאנו את נפתלי, שהוא היה שר חינוך, לבוא לבקר. זה אני פה, איתו. זה השער של הבית ספר, הוא בא לראות את הפרויקט. כמו שאמרתי, גם הוא לא יצא להתגבר על מערכת קשה. הוא דרך אגב בן אדם שמאוד האמין בזה שצריך לעשות במערכת שינוי דרסטי. תוך אמונה שהיא צריכה להיות יותר תחרותית, יותר פתוחה. לא הצלח. לא, הצלחנו. יאללה, מחל! סיימתי עם בית ספר לפני שנתיים והתחלתי ללמוד לימודים שנקראים לימודי יהדות ארצות הברית. פרויקט בחיפה, למה ככה? ויש לי כבר תואר שני מלפני בחינוך, רציתי ללמוד משהו מעניין, ואני בכלל חושב שהידע של היסטוריה יש בו חשיבות אדירה לאנשים, בהיבט של המורשת, העם שלא יודע את עברו, נכון? מה הוא לא יודע? אין לו עתיד. זה המשפט, אם אני... עתידו לא כבר אפל, תודה, סליחה. ואני מאוד מאמין בזה, מאמין להבין רגע קצת יותר לעומק את הדברים, לדעת מה באמת היה ולא לקנות כל סיפור שמוכרים לכם פה על הטייסים הישראלים שהצילו את המדינה, כנראה עשרים נכון, בהקמתה. היו עוד כמה שהיו שותפים, אבל תכף נראה את זה. ובמסגרת הלימודים, אני... גם נסענו לארצות הברית, לסיור מאוד גדול להכיר את הקהילה היהודית שם, וכל אחד היה צריך לבחור נושא לתזה. והתזה שלי היא על מתנדבי חוץ לארץ שבאו לישראל. ועכשיו תראו את הנתונים. כי זה אף אחד לא יודע. במדינת ישראל עם הקמתה, במהלך שנת 48-49, לצורך העניין מאמצע 48 עד אמצע 49, שפחות או יותר אפשר להגיד ששם נגמרה לגמרי המלחמה, עברו 628 אנשים שהוגדרו כאנשי צוות אוויר, אנשים שעולים על מטוס. בסדר? אנשים שעלו על המטוס פיזית. מתוך ה-628, עכשיו תראו כמה ישראלים היו, היו 190 ישראלים. כלומר, הרוב היו לא ישראלים. עכשיו אם אנחנו נחשוב על זה, נסתכל קצת על הנתונים, אז יש שם 190, בעצם אותו מספר כמו הישראלים היו מאמריקה, היו מדרום אפריקה הרבה, דרום אפריקה היא מדינה מאוד מפתיעה, מאוד ציונית, קנדה ואנגליה גם הרבה, ובואו נחשוב רגע מה משותף לכל המדינות האלה, לארצות הברית, דרום אפריקה, אנגליה, בריטניה, כן, קנדה, שוודיה, מה משותף לכל המדינות האלה שקרה לא רחוק מהתקופה הזאת של 40 נלחמו נגד הנאצים. נלחמו בגרמנים. ובעצם מה אפשר בעצם לקבל משם? אתה מקבל משם אנשים שיש להם ניסיון טיסתי. בשונה מהטייסים הישראלים, אם נסתכל פה על הישראלים, תראו, 22 הם בוגרי מלחמת העולם השנייה. זה כלום. איזה
אליעזר ויצמן נחשב בוגר מלחמת העולם השנייה, הוא לא בוגר מלחמת העולם השנייה, גם הוא לא נלחם. אז ה-22 זה גם לא נכון. אבל נגיד שהוא יתאמן ברויאל אייר פורס, אז מחשיבים אותו כבוגר מלחמת העולם השנייה. כל הטייסים האחרים בכלל אינם ניסיון טיסתי מבצעי. וגם האחרים, גם הלחוטאים, אז זה כנראה שהם בלי ניסיון, ובעיקר מטילנים. מה זה מטילנים? הלכו למושבים, לקיבוצים, ביקשו חבר'ה שיש להם כוח, העלו אותם למטוס, אמרו להם, תזרקו את הפצצות. אלא היה מטילן, היה מישהו שמפיל את הדברים למטוס, זה לא היה מקצוע. תסתכלו, במדינות האחרות, כמה מהמקצוע הזה יש? כל המדינות האחרות, אף אחד. לעומת זה, נסתכל פה על טייסים. תראו, ארצות הברית, 97 טייסים, רק טייסים שהם בוגרי מלחמת העולם השנייה. בסדר? אז יש פה 200 טייסים, אם תורידו את ה-22 הישראלים, אז זה 180 טייסים שמטיסים את המטוס עם ניסיון מלחמת העולם השנייה, אבל לא ישראלים. טייסים אחרים הם רובם מישראל, אבל לא ממדינות, לא מארצות הברית ומכל המדינות האחרות. אתם מבינים מה אני רומז? וכל המקצועות האחרים, מהנדס תעופה, חוטאים, צלמי אוויר, מטילנים פחות, אבל כל המקצועות האלה הם מקצועות שדורשים ידע במטוס, חוץ מהמטילנים. אתם תראו שחוץ מהמטילנים, רובם באו מחוץ לארץ. ולכן, 90%, זה כתוב פה, 90% אמריקאים, קנדים, אתם רואים, כמעט בכל המדינות, איזה השוודים זה 100%, היו עם ניסיון מבצעי במלחמה, לעומת הישראלים שהיה להם 13% ניסיון מבצעי במלחמה. ועל זה כל הסיפור. זה מחל. בסדר? בן גוריון כתב על זה, ספרו ייחוד וייעוד, עמוד 83, עובד על דיוק 84, כי זה המשך של הזה, הוא עלה בשנת, כתוב פה, לכינוס חיל האוויר, בשלישי לנובמבר 1949, כלומר שנה וחצי אחרי שהתחילה מלחמת העצמאות, אחרי הקמת המדינה. כינוס חיל האוויר, אני יודע מה זה היה, מין כנס, כמו שעושים היום, בנובמבר, דצמבר, תמיד, אספו את אנשי חיל האוויר למפגש עם בן גוריון, עם ראש הממשלה. והוא אומר שם ככה, ועוד עובדה מרכזית אחת יש לציין, חלוצי האוויר וחילו בזמן הראשון היו בני הארץ, וחלקם של הטייסים הארץ ישראלים במבצעים ובניצחונות וגם כקורבנות של חיל האוויר הוא לא קטן. אולם, לא היינו מקימים ולא היינו מקיימים חיל אוויר שנעשה בזמן קצר לאחר הכוחות המכריעים במלחמת קוממיותנו בלי מתנדבי חוץ. בעלי מקצוע ובעלי ניסיון שרכשו ידיעתם וניסיונם במלחמת העולם השנייה בצבאות בעלות הברית. מתנדבים מ-55 ארצות שירתו בצבא הגנה לישראל. בכל החילות, ביבשה, בים ובאוויר. מעולם לא התגלתה בצורה מוחשית ומובהקת כזו אחדות ישראל. בן גוריון. ולא היה כמדומני מעולם גוף יהודי שגילם בתוכו קיבוץ גלויות מלא כזה שבצבא הגנה לישראל, כמו שהיה בצבא הגנה לישראל. ובכל החילות עשו המתנדבים מחול את שליחותם באמונה ובהצלחה, אם כי רבים לא ידעו הלשון ולא היו ציוניים. אולם בשום חיל לא מילאו מתנדבי חול תפקיד כל כך חשוב, אחראי ורב ברכה, כבחיל האוויר הישראלי. באשר חיל זה דרש יותר מומחיות, מקצועיות וניסיון מכל ענף אחר בצבאינו. ומקרב יהודי דרום אפריקה, אנגליה, אמריקה, קנדה ועוד, נמצאו המומחים ורבי הניסיון אשר התנדבו בגופם למלחמת השחרור של ישראל בארצו. Say no more. זה הוא אומר אחרי שנה, את זה לא מלמדים בהיסטוריה שלנו, את זה לא מדברים על חיל האוויר, אתה שואל, תתי אלופים בחיל האוויר, עשיתי את המבחן הזה ללא מעט אנשים, כל איש שאני פוגש במילואים, זה אנשים בגילי, הם סגני אלופים ומעלה, כולם בדרגות, כמה טייסים היו בחיל האוויר בהקמתו, כמה טייסים מחוץ לארץ? 20, 30, המחמירים אומרים 50. בסדר? זה שקף אחד. שקף השני שאני רוצה להראות לכם הוא שקף מאוד מפתיע. מתוך 438 טייסים שהתנדבו, 92 היו נוצריים. נוצרים. מי אמרה לי שעשתה קייטנות? טקסס, כאלה. אוונגליסטים. היום הם נקראים, אז הוא לא היה את המונח הזה כל כך. פרוטסטנטים ברובם, שמאוד מאמינים בסוגיה של חזרת היהודים לישראל. למה דרך אגב את יודעת? כי הם חושבים שזה חלק, שאחרי שכל היהודים יבואו לישראל, המשיח יבוא וכל היהודים
גם הם התנצרו. אבל זה המאמינים הקיצוניים, בסף כל הם אנשים שבאמת מאמינים בחשיבות קיומו של העם היהודי. אז תראו כמה נוצרים התנדבו לפה אחרי מלחמת העולם השנייה, וזה נתון שגם אף אחד לא מבין אותו, חמישית מהכוח שהתנדב היה נוצרים. ואם מסתכלים על הבעלי מקצוע שבהם, אז אתם רואים שמתוך ה-92, 62 היו טייסים בוגרי מלחמת העולם השנייה. כלומר, שני שליש מאלה שבאו בכלל היו טייסים. וזה לא מקרה. כי מהר מאוד הבינו שהדבר שהכי חסר זה טייסים עם ניסיון מלחמת העולם השנייה, והשליחים של ההגנה בארצות הברית, באירופה, עשו כל מה שיכולים להביא טייסים שהתגייסו לפה. טייסים עם ניסיון. עכשיו נדבר על 3-4 מקרים. חברים, זה ספר שנקרא ספיטפייר מעל מלטה, שנכתב על בחור נוצרי שקוראים לו באז ברלין, והוא הפיל 31 מטוסים גרמניים מעל מלטה בתוך 3 שבועות. ספר מרתק, ממליץ מאוד לקרוא, שמספר סיפור של טייס. אז הוא היה נוצרי, זה כל מה שהוא ידע על חייו. חזר לקנדה, הוא הטייס שהפיל הכי הרבה מטוסים אי פעם בקנדה. חזר לקנדה בגיל 26, עם סיפור מטורף, הוא נפל פעמיים, ניצל, יש לו 88 נשמות היו לו, עד שהוא נתגייס לחיל האוויר. והוא רצה להתגייס לחיל האוויר, הוא הסתובב עם תנ"ך קטן בכיס, נוצרי מאמין. היה אדם בלתי נסבל כנראה באופי שלו, אבל מאוד מאוד מאמין, ומאוד מאוד מאמין בצדקה של החשיבות של כניסת היהודים למדינת ישראל. והוא הלך לרומא להתאמן, לטוס על מטוסי תובלה, כי אז עוד לא היו מטוסי קרב במדינת ישראל, אנחנו עוד לפני הקמת המדינה. תראו, ב-20 למאי, 5 ימים אחרי הקמת המדינה, הוא המריא לטיסה עם בחור בשם ליאונרד כהן, זה שם קצת... כן, אבל קראו לו בעצם, השם שלו זה... יהודה לייב כהן. הם הבריאו לטיסה על מטוס נורסמן, שלצערנו, על הטיסה הזאת היה צריך לעלות גם מוטי הוט, שהיה זה... מכירים את הסיפור? כן. תקראו את הספר החדש של מוטי הוט, אני קניתי, רצתי, קניתי אותו, חיפשתי את ההתחלה. אני מספר את הסיפור. אז יש איזה גם ציטטה כזאת בספר של תולדות... תולדות חיל האוויר במלחמת העצמאות, בשלושה כרכים יש את הסיפור הזה. אבל איך שיצא עכשיו הספר, עכשיו יצא הספר של מוטי הוד החדש, מוטי פיין הוד, רצתי לחפש שם רק לראות אם הוא מתייחס לזה או לא, כמובן שהוא מתייחס. הוא היה אז פרח טייס, הוא הלך ללמוד לטוס, והוא ביקש לעלות על המטוס, לטוס איתה. יהודה לייב אמר לו, תקשיב, אני מהרויאל אייפורס, ברויאל אייפורס יש חוקים, והחוקים הם שלא עולה טייס על מטוס בטיסת הסבה, רק הצוות. אז הוא נשאר על הקרקע, הוא עמד פחות או יותר כמו שאתם רואים פה, זה לא הוא. 50 מטר מהמסלול, ראה אותם עושים באיזה 2-3 הקפות, ובאחת הקפות נדלק המנוע, יש הטוענים בגלל חבלה, לא יודעים. אחרי המלחמה הבחור הזה קנה מטוסים, היו, תחשבו, נגמרה מלחמת העולם השנייה, נשארו לארצות הברית 12,000 מטוסים שלא יודעים מה לעשות איתם. מה עושים? מוכרים לאנשים. אז הוא קנה 3 מטוסי V17, רוקן אותם. ועשה מהם מטוסי תובלה, ולקח איתם פירות ממיאמי לפורטו ריקו. פירות. הוא עשה ייצוא. עד שהוא אמר לו, תקשיב, אנחנו צריכים B17. התקשר אליו, דיבר איתו. הוא אמר לו, בשביל היהודים אני מוכן. לא רק מוכן, אני גם אעביר לטיסה, ואני אוביל את הטיסה לישראל. הם לקחו 2 מטוסים ממנו, עוד מטוס שהצטרף אליהם, שהגיע מלוס אנג'לס, מברבנק שם. רצו מטוס רביעי שלא הצליח להגיע, סיפור בפני עצמו, זה המטוס הרביעי, נחת בקנדה, זה סוויפטי שינדלר המפורסם, שהקים חברה שהייתה חברת קש, לפסה, שזו החברה שכל הטייסים האלה מחוץ לארץ היו תחת החברה הזאת, וככה הצליחו להבריח מטוסים דרך פנמה. אז הוא ניסה לקחת את ה-B17, פה הוא נחת בקנדה, וזה שוטרים קנדים עוצרים אותו. והם מראיינים אותו ובודקים למה הוא עם המטוס ולאן הוא טס. בסופו של דבר הוא הצליח להגיע לאירופה, אבל מפורטוגל החזירו אותו במטוס בטיסה חזרה לארצות הברית. ופה רואים את הצוות שהבריח את המטוסים האלה, את ה-B17, יחד עם
צ'ארלי ווינטרס, רק טייסים מחוץ לארץ כולם, כולל 3-4 אנשים בכל מטוס, טסו דרך פנמה, אפריקה, צ'כוסלובקיה, שם סידרו את המטוסים, והמטוסים האלה אחרי זה הגיעו לישראל ב-15.7.1948, שנחשב יום הקמתה של טייסת, ב-17? 69. יפה. ובעצם האיש הזה הקים את טייסת 69. והאיש הזה, חברים, נפטר בשנת 80... קודם כל, זה האיש היחיד שנשפט, עשו משפטים לכל האנשים האלה, הם גנבו תחמושת, הם גנבו מטוסים, הם נלחמו עם מדינה אחרת, בניגוד לחוק האמריקאי. את כולם שפטו, אבל לא שמו בכלא, רק שללו להם זכויות, אזרחות, כל מיני דברים כאלה, נתנו להם כנסות, מדינת ישראל שילמה את הכנסות, דרך הסוכנות. את האיש הזה שמו בכלא, שנה וחצי. הוא לא סיפר את זה למשפחה שלו, הוא התחתן, היו לו שתי נשים אחר כך, הוא התחתן, התגרש, התחתן, אף אחד לא ידע כלום, הילדים שלו, הבן שלו חי. דיברתי איתו בטלפון. חי במיאמי. הם לא ידעו כלום. וכשהוא נפטר ב-84, פתאום הגיעו מכתבים ממדינת ישראל, ואנשי מחל צלצלו, והעבירו כל מיני תנחומים. רק אז נודע להם שהוא היה בכלל איש מחל, שהוא עזר להביא את ה-B17 לישראל. וכמו נוצרים טובים, הם ביקשו לשרוף את גופתו, לפזר חצי מהאפר, מהאפר, מהר תבור, זרקו את זה מהר תבור, ואת החצי השני בתוך קד הם קברו פה בבית קברות בירושלים, בבית הקברות ה... זה הארציות שם? לא, זה במושבה הגרמנית, יש שני בתי קברות צמודים, שנוצרים מאוד עדוקים, ש... את הקבר הזה צילמתי עם מצלמה מהבית קברות השני, כי לא היה לי מפתח לבית קברות הזה, נכנסנו לבית קברות של היד, ומהגדר ראינו את הקבר כאן, שאפשר לקרוא את השם, וזהו. והוא קבור בישראל. אף אחד לא יודע, זה 69, מאות טייסים גדלו לאורך השנים, אף אחד לא היה בקבר הזה, הוא קבור שם מ-84. ב-30 לאוקטובר, לדעתי, צריך לקרוא את התאריך, אנחנו נחציין את זה השנה. ב-80 ועד 2000 ו... אז זה כמעט, זה 35 שנה שהוא קבור שם. עשיתי שם סיור לפני חודש, משפחתי, הלכנו לתת כבוד לאותו איש. זה ביג'י, בן גוריון, בתוך אחד ה-B17, ברמת דוד, בסדר? זה צ'ארלי ווינטרס, סיפור אחרון. מכירים את החלקים של המטוס הזה פה במוזיאון? כמובן. אני חייב לראות את זה שאנחנו נמצא את הרגל שלי. זה עושים מביא לי דמעות לחשוב על הדבר הזה, אתם מכירים את הסיפור שלו? שהטייסים, מה קרה איתם? יפה. אז ב-20 לעשירי, קודם כל ליאונרד פיצ'ט הוא טייס נוצרי כנ"ל. גם עם הפלות במלחמת העולם השנייה, ועם הפלה בישראל. הוא מחזיק בשיא עולמי, שהוא הפיל 4 מטוסים שונים עם 4 מטוסים שונים. כלומר, הוא הפיל 4 מטוסים עם 4 מטוסים שונים. ההפלה שלו בישראל היא הפלה מרתקת, הוא טס במטוס... אני לא רוצה לחתום על זה, אני חושב שזה היה גם פייטר, אולי לא בטוח. מטוס תובלה קטן. וכשהם הלכו לתקוף באזור עזה שם, התלבשו עליהם מטוסים מצרים. התלבש עליו טייס מצרי טוב. הוא הבין שהוא בצרה. ואגב, עם אותו צוות שעכשיו הוא אחרי זה נפל פה, במקרה, הוא לקח את המטוס, דחף בכל הכוח לתוך הים, ומשך בגובה הגלים בכל הכוח, והטייס המצרי התרסק בתוך המים. כן, זה עם בופייטר. עם בופייטר גם? לא זכרתי. וזו תמונה שלו יום לפני התקיפה פה. הוא תקף גם, הוא הלך לתקוף בעיראק סוידן, מצודת יואב, שהייתה המצודה המרכזית של המצרים בדרום, שצריך לדעת שהמלחמה, שככל שהתקדמה, בעצם עיקר המלחמה התמקד במצרים, בעיקר ומה שנקרא כיס פלוג'ה. זה כיס של מצרים שהיו מחותרים לתוך הדרום, הכוחות של הפלמ"ח, של הצבא הישראלי כבשו מסביב, כולל כניסה לסיני, אתם לא יודעים את זה בהיסטוריה הישראלית, ובכיס פלוג'ה היה קודם כל סגן אלוף אחד מאוד מפורסם, שקראו לו ג'מאל עבדול נאצר, שהיה אחרי זה נשיא מצרים, והם היו מחותרים שם הרבה זמן, וקדשו אותם שהמקום המרכזי שהם החזיקו בו עמד היה פלוג'ה, דרך אגב, זה פלוגות. בסדר? צומת פלוגות. והמקום המרכזי היה
כמובן, בצעודת יואב, בצעודת עיראק סוידן. ואז מפקד חיל אוויר רצה לתקוף שם, להשחיל פנימה פצצות נפלם. הוא אמר, אני רוצה טייס הזה, בחר טייס פלמחתי. נכנס אדון, דונלד פיצ'ט, עם אקדח למשרדו של מפקד חיל אוויר בתל אביב. אמר לו, אדוני. כמקובל. כמקובל, ככה היה מקובל. אני הולך לעשות את המשימה. אמר לו, עכשיו הוא לא בא לראות פה, כן? אבל אמר לו, מה אתה... למה אתה ככה אומר? הוא אומר, תראה, אם אתה צריך טייס אמיץ, שנינו טייסים אמיצים, גם הפלמחניק וגם אני. אם אתה צריך ניסיון, לי יש הרבה יותר ניסיון. ואז הוא החליט לקח אותו, הוא תקף ב-19 לאוקטובר, והם נחתו נחיתת אונס בחצור, עם איזו תקלה שגם פגעו בהם כנראה. ולמחרת, זהו, אחד מהשניים פה, ולמחרת הוא הלך לתקוף עם הבו-פייטר, עוד פעם לתוכו, וגם בספר תולדות חיל אוויר, מלחמת העצמאות, מסופר הסיפור של למה הוא עושה את זה בכלל, איפה האומץ לעשות את זה. והוא מספר, הוא אמנם נוצרי, אבל הוא חושב שזה הדבר הנכון לעשות. ובתקיפה השנייה הם נפגעו תוך כדי שהם זרקו את הפצצת נפלה, והם בעצם נחתו נחיתת אונס, הם בכלל לא נהרגו ביכולות אשדוד. שם הערבים שחטו אותם. יש עדויות שמצאו את השעון שלהם על היד של השייח המקומי. לאונרד, לא לנרד ראה את זה. ורבין לא הסכים לעשות שם נקמה. את הגופה שלו מצאו, קברו אותו גם בחיפה, אתם רואים? זה הקבר שאנחנו עמדנו לידו מקודם שראיתם. אחד, חמישה קברים אחד ליד השני. את החלקים של המטוס מצאו הרבה, את המטוס השאירו, והשנים אחרי זה גילו אותו שם בחפיר, שבנו שם איזו שכונה חדשה באשדוד, ואז הביאו את החלקים לפה. וזה באמת נורא נורא נרגיש. עכשיו באמת אחרון. כן, נא להגיד לי מה זה התמונה הזאת, אני אצפה לתשובה. תל אביב. תל אביב, תשובה נכונה. מה קרה בתל אביב? מה רואים בתמונה? סליחה, מה רואים בתמונה? זה הלשון פה אצל מישהו. כן, נו, משחטת. דומה. מה רואים פה? רואים פה אונייה, נכון? מה עוד רואים? תגידו מה רואים. מה אתם רואים? שריפה. שריפה, האונייה בוערת. מישהו עשה לה משהו לא טוב, נכון? מה עוד רואים? שיש קהל, נכון? אתם רואים פה למטה, זה התמונה, תראו. זה חי אלת? זאת אלטלנה. שמעתם את זה? כן. אלטלנה הייתה ספינה שהביאה תחמושת, ובן גוריון, שכמו שהוא פירק את הפלמ"ח, לא הסכים שיהיה פה ארגונים. ובסופו של דבר, אחרי שהם היו בהתחלה בכפר ויטקין, ואחרי זה הגיעו לכאן, החלט לתקוף אותם. בהתחלה ניסו לראות לידם ושלא יעשו כל מיני שטויות, ובסוף פגז אחד פגע והדליק את המחסן תחמושת שהיה בפנים. נהרגו שם גם אנשי עצר, גם אנשי הגנה שנלחמו שם. אירוע כבד בעברה של מדינת ישראל, אבל אירוע שבעקבותיו נגמר סיפור המחתרות, הוקם צהל אחד. ולמה אני אומר לכם את כל זה? זו תמונה מאוד מאוד מפורסמת שצולמה על ידי צלם, שאני לא זוכר את שמו, אתה אמרת לי? רוברט קאפה לדעתי. כן. הצלם הצבאי, אחד הרשומים בעולם. ומה שאפשר לראות שהתמונה הזאת, רואים פה את ההתקהלות, אתם רואים? רואים פה את ה... זה תמונה יותר מקרוב, שפשוט רואים את האנשים שוחים אל האונייה וחזרה, פה מנסים לחלץ. מהר מאוד, זה לא היה 30 שעות קרב, זה היה חצי שעה. ירי, הפסיקו, ועכשיו ניסו להציל את האנשים. עכשיו, מה שונה התמונה הזאת עם שתי אלה? מה אתם לא רואים בה? מה חסר בה? זה כלום. אתם רואים, אין את ההתקהלות של האנשים, נכון? האשן קצת פחות סמיך. תסתכלו טוב, תראו, אין אנשים במים. בטח סטרילי. כן, אז מה זה יכול להיות? לא אותו אירוע. לא, זה אותו אירוע. מה שהיה לפני. לא אותו. אחרי. זה כנראה צולם, הספינה הזאת בערה לא יום. היא בערה איזה יום, יומיים, שלושה. וזה בחור יהודי שהגיע, שהבן שלו היה פה לפני שנה באוקטובר, ושם פה דיסק עם תמונות. מעניין. שהוא הגיע לישראל כצלם, עם מצלמה, ולהתגייס. אחרי כך הוא היה לו מצלמה טובה, הוא בא להתגייס, הלך להתגייס בהתחלה להיות לוחם אנטילריה במשמר הירדן, חלה במנריה, שכב בבית חולים שלושה שבועות, וגויס לחיל אוויר כצלם, אריאל פוטוגרפיה, צלם אווירי. לבחור הזה יש 150 תמונות שהוא צילם.
בדקתי עם הבן שלו שיחה ארוכה בטלפון, תמונה שצולמה יום, יומיים אחרי, הוא בדיוק הגיע לארץ. צילם את זה כנראה ממקום יותר גבוה קצת, אתם רואים את זה? אבל זה לא אותה תמונה, בוודאות לא אותה תמונה, ורואים שזה גם לא אותו זמן, כי רואים פה אנשים חיים כבר יום-יום, זה כבר לא ההתקהלות הזאת. זה כבר אחרי שכל האירוע נגמר, עדיין הספינה בערה. הוא צילם גם תמונה אחת, יש לו תמונה אחת יותר מקרוב של אותה, שאחרי שכבר, שלושה ימים אחרי, שזה כבר קבע לגמרי. זה, הבחור הזה קוראים יאל, Y-A-L-E, יפה, יופי, ג'ופי. ככה, בחור יהודי. עכשיו תראו דבר נחמד. יש לי פה עוד שני דברים להגיד על ההיסטוריה. הבחור הזה, אחד הדברים שזה שלחו לי בחומר, קיבל מכתב מאבא שלו, מישהו בקורות אנגלית, טוב, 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 טוב. בואי. אני גם לא רואה פשוט. זה לא מספיק נוח לקרוא, אבל כמה שבסליחה. Dear, dear, Yael, I received your letter yesterday and have thought it over. If this is what you wish to do, I am giving you my blessing and we hope that we will get our homeland and that you will come back to us happier and healthy. I must confess that even though your letter was a shock to me, that I have been expecting it, the cause is just. You no, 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 speak. Because just, because it's odek. Just it. מאיפה המבטא? כמה שנים? טקסס. לא הרבה, מספיק. יפה, אז מבטא מדהים. מה משונה פה? מכתב מאבא לבן. מה משונה? שהוא מודפס, נכון? מי שולח מכתב מודפס? היום כן, פעם? אבא בכיר, יש לו מזכירה, יש לו זה? גם, איזו עוד אופציה יש? שמה אבא לא יודע לעשות? אבא לא יודע לכתוב באנגלית, אז יש לו עוזר שהוא מבקש ממנו שיכתוב את המכתב, הוא מנסח לו את המכתב. אבא היה עולה, עלה מרוסיה איפשהו, בתחילת המאה הקודמת. נולדו לו ילדים, הוא היה כבר בעל העסקים, הוא היה איש עסקים בקלגרי, קנדה. אבל לכתוב באנגלית הוא לא כך ידע, אז הוא ביקש ממישהו שניהל לו את המשרד, שיכתוב לו את המכתב רשמי, והוא עשה ככה עם כל המכתבים שלו. כלומר, תמיד כתבו לו את המכתבים, כי הוא לא מספיקה טוב בכתיבה. אז זה נחמד. זה הסיפור שלי על יפה, שפה יש את התקציר שלו, לפני הרשימה של התמונות שיש לי את זה את הכל. וזה פה, בעצם, שהוא בא ושירת בישראל, מספר פה את הסיפור של למה הוא בא והכל, אבל יש פה ציונות. יש פה בדיוק את הנימוק שאני מחפש בעבודה של המחקר שלי, למה הם באו לישראל. את העבודה של ציפי פורט אתה מכיר? של ציפורה? לא, אני שמעתי את השם. זכיתי להכיר אותה ולראיין אותה בווידאו. ציפורה פורט, אני אחבר לך חומרים שלה. היא מחל ליקית והיא כותבת על מחל הרבה. אז אני מתמקד כמובן בחיל אוויר יותר, כי זה מוטיבציות שונות. היה שם משהו טיפה יותר ספציפי, יותר מקצועי, פחות רק, נגיד, פחות הירואי של לבוא, יאללה, לרוץ ולכבוש פה את זה. היה עניין של קודם כל הידע המקצועי שהיה דרוש בחיל אוויר, דיברנו על זה מקודם. זה חומר, עכשיו תראו, זה בחור שהחומרים האלה מוכרים. כלומר, מי שראיין את האבא שלו, רשם 30 עמודים לדעתי, יש לי בצלי שמורים, מודפסים. של ראיון שעשו מסודר במסגרת העבודות שעשו אדי קפלנסקי וחוקר בארצות הברית, שראיינו את כל המחלניקים שעוד היו בחיים אז, זה היה בשנות ה-80. והוא ראיין אותו ועבר איתו עם התמונות, רואים, הוא מדבר, אתה רואה שהוא מדבר על התמונות שהם רואים, הוא שואל אותו מה זה התמונה הזאת, מה זה התמונה הזאת, מה זה התמונה הזאת, והוא מסביר כל תמונה איפה צולמה ולמה. יש התמונות של רפיח מהגובה, שזה ערך מטורף. יש שם תמונות של תקיפה, שרואים את הפצצות נופלות, את הפצצות פוגעות. יש שם תמונה אחת כזאת. וזו תמונה ש... בואו נראה מה אתם צריכים לראות, מה רואים שם? שלושה אנשים. שלושה, כן. שימו את האיש הזה בצד, הוא ישראלי, מה השניים האלה? אתם צריכים לראות משהו? לא, אי אפשר לראות. האמת שלא, הם לבושים מדי צבא ישראלים כנראה. אלה שני שבועים בריטים, טייסים בריטים, שנפלו פה בשבי ב... 7 בינואר 1949. בדיוק. 7 בינואר 1949, הם היו שני טייסים נוצרים, מטייסת 101, עם מטוסי ספיטפייר, כמו שיש להם פה בחוץ, אולי אחד מאיזה מטוסים, אני לא יודע. הלכו דרומה, לשיירה של הצבא הישראלי, שהסתבכה באיזה קרב, ראו
שתיים-שלוש מסעיות בוערות, ושני מטוסים ספיטפיירים שחורים, ארבעה מטוסים ספיטפיירים שחורים מסתובבים מעל. חשבו שהמטוסים האלה תקפו את הכוחות שלנו, הם היו תוכנים איזה מטוסים מצריים, נכנסו איתם לקרב אוויר, הפילו שלושה, ומאוחר יותר הפילו עוד שניים בקרב נוסף שהיה אחר כך. סך הכל הופלו באותו יום חמישה מטוסים, ארבעה מטוסים, מאוחר יותר עוד מטוס אחד. אחד מהשלושה שנפלו הצליח לנחות בתוך השטח הערבי וחזר למצרים. שניים נפלו בשטח ישראלי ונלקחו בשבי, ואחד נהרג. אחד נהרג, זה היה מאוד קשה, ואז בעצם כשנחתו הטייסים, התברר להם שהם הפילו טייסים בריטים, ואחד מהטייסים שהפיל, אני כבר לא זוכר את שמו כרגע, אני לא רוצה לעשות טעויות, לא הצליח להחזיק את האירוע הזה, כתוב על זה בספר, ופשוט הפסיק לטוס אחרי זה. כי הוא הפיל טייס בריטי שנלחם בעצם איתו במלחמת העולם השנייה, זה היה לו קשה מדי. בעיית נאמנות, בעיית... היה לו קשה מדי, הוא לא יודע איך לאכול את זה מול ההורים, הוא כתב בכתב להורים שלו, אבל בסוף הבריטים הסתובבו במקום שהם לא צריכים להסתובב וחטפו בראש בצדק. שני הטייסים הבריטים האלה אחרי שבועיים הוחזרו, נשלחו לאנגליה באונייה, בחיפה, ולאייל יפה קראו לצלם אותם כדי להוכיח שהם יצאו מפה בריאים ושלמים. ויש לו את התמונה הזאת שמורה בתור. אני חושב שזהו. וואו, שאלות. שאלות. ואני אקדים ואומר לשאלות, וואלה, מאיפה צבר, קיבוצניק, לא הכיר את הסיפור הזה ברזולוציה הזאת כל שנות שירותו הפעיל, הסדיר. מה עכשיו? מאיפה זה בא לך? מה לך ולהם? התשובה הראשונה היא קודם כל זה בושה. אני חושב שהרגש הראשון שאותי הציף שקראתי את הספר הזה, והתחלתי לקרוא חומרים, הייתה התחושה של בושה שאני לא יודע מה שהיה. הדבר השני הוא כעס, על למה לא סיפרו לי את הסיפור הזה. וזאת שאלה מאוד קשה. יש לכם רעיונות? למה לא סיפרו? לא יודעים. לא, אבל למה? כדי להרגיש שזה אנחנו עשינו. תסבירי. שלהעצים את ישראל, את הכוח שלנו, ולא היינו צריכים אף אחד, ולא אחרים עשו את זה. למה זה קשור? בואי נחזור אחורה. למה זה קשור באותה? אנחנו צריכים להסתכל על זה בעיניים. על איש עצמאות. 48, נכון? מה היה לפני זה? השואה. הרעיון של הצבר הישראלי, שלנו זה לא יקרה, פה לא ילכו כצון לטבח, כל מיני סיסמאות כאלה, נכון? היו מאוד מאוד חשובות לנרטיב של הקמת המדינה, ליצור ביטחון אצל אנשים שאפשר. חלק מהסיפור שסופר זה שאנחנו נלחמנו מעטים מול רבים ושרדנו. את הסיפור הזה שהחלק אולי הכי דומיננטי בצבא היו המתנדבים מחוץ לארץ בכל החילות, ויצמן עמד כמובן וחבר'ה כאלה, אהרון רמז, היו כמה טייסים שהיו טייסים במלחמת העולם השנייה, או עם קצת ניסיון, לא באמת ניסיון, והם לקחו את חיל האוויר על הכתפיים. ורצו לבנות נרטיב שזה ישראלים. עשו את זה, הישראלים החזיקו את המדינה ומחקו מהסיפור את המחלניקים, מחקו. הניסיונות לאורך השנים טיפה להחיות את זה, כמו ספר כזה, כמו סרט שעשתה, ששפילמן, כמו... ניסיונות נחמדים שבאמת מתחילים לעורר יותר ויותר, אבל זה הגיע למצב שמחה בטקס במסדר כנפיים בינואר האחרון, או דצמבר האחרון, דיבר על זה פעם ראשונה, הוא אמר, 70 שנה. הוא רצה, והוא ציין בטקס עם מוקדש לטייסי מחה. הוא דיבר על זה כי הוא קרא את הספר הזה, אני יודע. אתה יכול לייחד מילה לספר הזה? כן, אני אגיד על המילה. אז הנרטיב הזה, הוא גרם לזה שדי לא סיפרו את הסיפור. עכשיו היו גם עוד דברים. לא תמיד זה היה כזה נקי, וזה לא תמיד היה ציונות שהביאה את האנשים. היה גם הרבה עניין של הרפתקנות. היה שם הרבה מאוד בעיות התנהגות עם האנשים האלה. זה אנשים שבאו ממשמעת צבאית כבר. הם פרקו עול קצת, השתוללו בתל אביב, השתוללו... אני חייב להגיד שחיל האוויר ככה התנהג עד לשנות ה-80, בהרבה מובנים, לקח זמן גם את זה להעיף. אני גדלתי כבר לחיל האוויר אחר, אבל חיל האוויר בשנותיו הראשונות היה די חיל האוויר של שתייה ומסיבות והשתוללות, גם בהשפעת חיל האוויר הבריטי, אבל גם בהשפעת המחלניקים שהקימו אותו. שהם בעצמם היו אנשים שתחשבו, שנלחמו 5 שנים לפעמים, 4 שנים, תלוי מאיזה מדינה,
באירופה, חזרו למדינות שלהם, אף אחד לא הבין אותם. זה כמו לחזור לתל אביב אחרי שיש ירי פה בדרום. אתה בא לתל אביב, אתה אומר בן אף אחד בכלל לא יודע שיש מלחמה, נכון? אתם מכירים את זה, שותים קפה כולם. מדינת תל אביב, כן. אז אותו דבר היה שהם חזרו מאירופה, הם הרגישו שמשהו שם לא הסתדר להם עם הפער בין מה שהם חוו באירופה, שחצי מהחברים שהם נהרגו, וכל המחזות שהם ראו שם, הדברים הנוראים שהם ראו, ופתאום חוזרים לניו יורק, וניו יורק זה ניו יורק. והם חיפשו משהו אחר קצת, הם חיפשו לעשות משהו אחר טיפה, וחלקם באמת קצת היה טעם לא, טעם נפגם בהתנהגותם בהתחלה, בחיבור שלהם פה לתוך הצבא, זה לא היה פשוט. אבל בסוף, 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 היה נרטיב שרצה למחוק את הסיפור. ואני רואה בתפקידי חשיבות רבה, בכל מקום שאני יכול, לבוא, לספר את הסיפור, לעשות זה בכל מיני דרכים. לציין את האלה שנפטרו ונוצרים שאף אחד לא הולך לקבר שלהם מעולם, היהודים דרך אגב בדרך כלל יחזירו אותם הביתה להיקבר. יש יהודים שקבורים פה, אבל לא הרבה. יש איזה 19 מחניקים שקבורים, שנהרגו, בחיל אוויר. אז דוגמה כזאת, לספר את הסיפור בכל מקומות, זה הדרכים שאפשר לעשות משהו. הספר הזה נכתב על ידי, הסופר זה לא משנה, רוב הגנדט זה לא משנה, אבל... אתה יכול לראות על מצלמת הספר? כן, בטח. מי שיזם את הכתיבה של הספר הוא בחור בשם פלינט, מייקל פלינט, שהוא הבן של מיץ', מיץ'ל פלינט, ומיץ'ל פלינט היה מתנדב חוץ לארץ שנלחם פה וטס מלחמת העולם השנייה, יהודי. אחר כך הוא טס בטסט 101, בסדר? המסר שמיטים, הספיטפיירים, הוא הספיק קצת, הוא לא, לדעתי למסר שמיטים הוא לא טס, הוא טס רק על הספיטים טיפה, ומהר מאוד לקחו אותו, היה לו רקע בהרווארד, והוא הקים את הטייסת הרווארדים. טייסת 35. טייסת 35, הייתה טייסת אימון של טייסים חדשים, וגם טייסת תקיפה במהלך המלחמה. עשו יפה הפצצה כאלה, מה מיוחד בהרווארד? מה מיוחד בשם של הרווארד, איך קראו לו? טקסן. יפה, מתקרב. טקסן מה? T6. מה מיוחד בזה? כמו עפרוני. כמו עפרוני. עפרוני, על שמו? כבוד. איזה מטוס אתה מטיס? עפרוני. עפרוני זה על שמו, וזה כבוד. זה תרבות של כבוד למורשת אמריקאית. לקחת מטוס, אבל גם בחיל אוויר יש את זה היום. הגיע המאה ה-19, מוקמת מחדש, את הסמל לא משנים. ביום, בליל ובערפל. הסיסמה נשארת. טייסת הפטישים, 69. ככה קראו לה, האמרים. למה? ככה המציאו הפלמ"ר, המחלניקים עד היום, זה השם והסמל. הם המציאו. הם המציאו את השם. הם בחרו את המספר. טייסת 101, את הסמל ציירו שני מחלניקים שישבו בפאב בתל אביב על מפית. מכירים את הסיפור הזה? כתוב גם פה. את הסמל, לא שינו, עשו שינויים קטנים, אבל לא שינו את הסמל. זה כבר, זה מראה משהו כן על מורשת שעושים. אז מיץ'ל פלינט, האבא שמר המון תמונות, הוא היה מאוד פעיל, מאוד מעורב, הוא נפטר כבר. והבן יזם את הכתיבה של הספר, וזה ספר מרתק. מרתק, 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 בעיקר כי הוא כותב את ההיסטוריה ברצף, לפי תאריכים. עכשיו שמגיע תאריך, נגיד היום ה-31, נכון? מסתכלים, אומרים, רגע, 31, אולי יש משהו ב-31, נראה בראשון לאוגוסט יש משהו, הקרה בראשון לאוגוסט, תפנדה, אבל כאילו מחר יש משהו כבר שהוא מעניין שקרה, 31 אין, אבל ב-20 ביולי היה, הבריחה של, ההברחה של הבופה יותר מלונדון עם הסרט שצולם. של עמנואל צור. תראה, הנה זה ב-20 ביולי, זה מסודר לפי תאריכים, ראשון לאוגוסט, אם אני מבין נכון, משהו משדה התעופה בהרצליה, חודשה אז הם עברו לשם, לא, כבר לא, הם עברו לשם. זה כבר היו שם, שם ביולי. אז אני לא יודע מה, משהו שם קרה, אני אפילו לא יודע מה. לא זוכר. עבורי זה מדהים ש... אני זכיתי להכיר את המחלניקים, עשרות מהם. עם החוקר הגדול, המובהק, אדי קפלנסקי, היינו חברים מאוד, מאוד קרובים, אני אתארח אצלי בבית. ואני חייב לומר בכנות שחשבתי שהם עברו מהעולם, והסיפור שלהם יעבור מהעולם. ואז בא צבא, קיבוצניק, אדם שאני מכיר הרבה שנים. אף פעם לא חשבתי לבין קוסטה על מחלניקים, חשבתי זה מעניין אותו. והוא זה שבא וממלא את החלל, כלומר הוא סוכן הזיכרון החדש, הטרי, ואותי זה מאוד מפתיע, לכן אני גם נחלץ לעזרתו, כי זה עושה אותי מאוד מאושר שהוא נכנס לעניין הזה. שאלות נוספות שלכם. יש חופשי.
טוב, אנחנו בשיפוט זמן שש דקות לפני זה. אני אגיד עוד מילה סיום. קודם כל, תנסו להסתכל על זה דרך מה שדיבר, מה שקורה בתהליך שאני נמצא פה באופן אישי, עם הסיפור שלי, עם כל הסיפורים שאני מתעסק, על כל מטוס שאתם מסתכלים עליו. לנסות להגיע לרמה הזאת, כי זה הופך את זה להרבה יותר, ברגע שזה אישי, זה הרבה יותר מעניין. מדבר על מטוס, אתה הולך פה, רואה את המטוסים, זה לא מעניין. אתה מדבר על מטוס שאתה מוצא פה חלקים של מטוס שהתרסק ובן אדם נהרג, כשאתה מוצא מטוס שנפל ושיפצו אותו וחזר לטוס, זה מתחיל להיות אישי. הסיפור האישי הופך את הסיפור האמיתי, המטוס זה מטוס, לא מעניין. כשיש את הסיפור האישי סביב המטוס, הסיפור האישי לא שלי. אני שום דבר אישי שקשור למחנה. גם לכם לא, מן הסתם. זה הסיפור האמיתי. בסדר? זה לקחת וטיפה לחפש ולחטט בחומרים, יש דברים מטורפים. הבחור הזה, אייל יפה הזה, הבן שלו, הר יפה, היה פה לפני שנה, הוא כנראה נפל למקום הלא נכון, שם פה דיסק עם התמונות. הוא כנראה לא הבין בדיוק, לא יודע. זה לא, הדיסק לא נמצא עכשיו. עכשיו, זה דיסק של תמונות שכנראה בתוכו יש חומרים שלא ראו אותם עד היום. ראה אותם אדי קפלינסקי. אדי קפלינסקי. כנראה ראה אותם. ראה אותם ברקינסון, שזה המראיין שראיין את רוב הראיונות האלה ועדיין בחיים. גם חי בקלגרי. אבל יכול להיות שיש בתוכו חומרים שאתה מביא תמונה כזאת מפקד חיל אוויר של רפיח ב-1900, זה כאילו לא נתפס בכלל. אנחנו אותה רפיח תקועים איתה עד היום. חפשו גם אתם בתוך, אתם מסתובבות פה, אתם נוגעות במטוסים האלה כל הזמן, יש פה בטוח סיפורים מרתקים. עוד מקום שאני צריכות לבקר זה אצל מוקדי כנראה. כן, אצל דן. אני רוצה להודות מאוד מקרב לב לסגן אלוף מיל איתי קרין, המכונה קוסטה, אבל הוא קוסטה, ושלקח על עצמו במין תהליך שקרה לו, להיות סוכן הזיכרון הנוכחי ובהווה המתמשך ולקדם פני עתיד עם עניין המחל מכנפי חוץ לארץ וכנראה העניין המשמעותי ביותר שקשור בראשית חיל האוויר, ממש בנרטיב של ראשית חיל האוויר. ואני כאילו חיכיתי לו שיבוא, חיכיתי לו שיקח את התפקיד הזה, לא ידעתי שזה יהיה הוא. תודה רבה לך על ההרצאה המרתקת. כיף גדול, תודה רבה בנות, שיהיה בהצלחה.